הסיפור הזה מתחיל בתחנת אוטובוס. בתחנה עומדת ילדה בחולצה ורודה. זו איילה. איילה עומדת בתחנה לבדה. הילדים האחרים שגרים בבית כבר נסעו לבית הספר, מוקדם יותר. עכשיו אתם כבר מבינים שאיילה מאחרת. לא, זו אינה הפעם הראשונה שלה. אפשר לומר שאיילה רגילה לאחר, אמנם לא בכל יום, אל תגזימו, אבל זה קורה לעתים קרובות. לעתים קרובות מדי, אומרת המורה של איילה טובה. מה שטובה המורה אומרת חשוב לאיילה וגם לסיפור, בהמשך תבינו מדוע. איילה עומדת בתחנה, ובגרונה מתחיל לזחול פחד. לא, לא ממש פחד, אלא חשש. כן, חשש זה מדויק יותר. מה תגיד טובה כאשר היא שוב תיכנס באיחור לכיתה? כהרף עין חולף במוחה הרעיון לחזור הביתה, אבל היא מגרשת אותו מיד. רעיון רע להיות כל הבוקר לבד בבית. צריך להמציא תירוץ כזה שייתן לה אומץ להיכנס ולפגוש את עיניה של טובה. טובה מתגאה בעיניים שלה. יש לי עיניים של מורה, היא אומרת, ואלה עיניים מיוחדות שרואות גם מה שהילדים חושבים, ולא רק מה שהם אומרים. איילה יודעת שזה לא נכון, אבל בכל זאת היא חוששת. מה תגיד הפעם? האוטובוס נוסע. בתחנה הבאה עליה לרדת, ועדיין לא כלום. ואז נחות עיניה על חבילה המונחת מתחת לספסל שלפניה. כל הספסלים לפניה ריקים, ורק מתחת לזה מונחת חבילה. חבילה. חבילה חשודה מאוד. חבילה מסוכנת. נהג! היא צועקת ואינה מכירה את הקול הבוקע מגרונה. נהג, יש פה חבילה. הנהג שומע את הצעקה ומרים מבטו אל הראי שמולו. הפנים הקטנות שמאחוריו נראות לו מפוחדות, והוא עוצר את האוטובוס בצד הדרך, קם ממקומו וניגש אל איילה. גם הנוסעים האחרים באוטובוס ניגשים. הנהג מתקרב, מסתכל, מכניס את חולצתו המשובצת למכנסיים ואומר, אולי זאת פצצה. אחר כך הוא פותח את דלתות האוטובוס ומבקש מכל הנוסעים לרדת, כמו שאומרים בטלוויזיה, גם איילה יורדת. הנהג סוגר את האוטובוס. תתרחקו, הוא אומר, מי יודע מתי היא תתפוצץ. עכשיו הוא יקרא למשטרה ויביא חבלן, אומרת אישה בעלת פנים עייפות לאיש רזה עם מקטרת. איזה בזבוז זמן, אני צריכה ללכת לשוק. גברת, גברת, השוק לא יברח, עונה לה האיש. סבלנות. הגברת נאנחת. אוי, אוי, כמו סבתא של איילה. איילה שומעת אותם מדברים עם הביטה סביב, לא רחוק מכאן התחנה שלה. כבר רואים אותה ואת בית הספר. שם, מעבר לשביל, היא מסתכלת שוב באנשים, והחלטה גומלת בליבה, בלי לומר מילה לאיש, היא מתחילה ללכת. פעם אחת היא פונה אחורנית. נדמה לה שקוראים בשמה, אבל זו טעות. איש לא קרא לה. הרי אף אחד באוטובוס הזה לא מכיר אותה, אפילו לא הנהג. בכלל, כולם מתעניינים בחבילה ולא בילדה שמצאה אותה. והילדה, זאת אומרת, איילה, הולכת. שעה שהיא נכנסת לכיתה, כותבת המורה טובה תרגילי חשבון על הלוח. בוקר טוב, אומרת טובה.
ואיילה שומעת את הלגלוג השקוף בקולה. איזה תירוץ יש לך היום, גברתי? איילה שונאת את הסמלה החומה שטובה לובשת. למה תמיד היא לובשת אותה? והיא עונה בקול רם. זה לא תירוץ. באמת מצאתי פצצה. פצצה? כולם מסתכלים באיילה. גם מי שפתר תרגילים, וגם מי שפיהק משעמום, וגם מי שקשקש על השולחן, זה נשמע כל כך מפתיע. ממש פצצה? מה? ואיפה? ואיך? ואיילה, אפופה בתשומת הלב של כולם, כמו בענן מתוק ורח, מספרת, ולא קשה לה להרים את קולה, להפך, נעים לה שאפילו רוצים לשמוע עוד, והיא מספרת ומספרת. בצהריים חוזרת איילה הביתה שמחה. היה לה יום מוצלח. קשה לה לחכות עד שאמא תחזור, והיא מטלפנת אליה לעבודה. נחשי מה קרה היום באוטובוס, מבקשת איילה, וכשאמא אינה מנחשת, היא מגלה לה. חכי, אני כבר באה, אומרת אמא לאיילה כשהסיפור נגמר, והיא מניחה את השפורפרת במקומה. ומה יהיה עכשיו? איילה יודעת, בהחלט. אמא תבוא, ותבקש לשמוע שוב מה קרה באוטובוס. אחר כך תתחיל לטלפן. למי? לסבתא בלה ולסבא שמחה, ואחר כך לאורה, החברה הטובה שלה, ואולי גם ליוכבת. ולכולם היא תספר אותו סיפור מעשה. מוזר, אבל המחשבה על כך לא מרגיזה את איילה כמו תמיד. ואפילו כאשר הכל קורה כך באמת, היא כלל לא מתעצבנת. ושוב בוקר. כן, בסיפורים עובר הלילה הרבה יותר מהר מאשר באמת. ושוב איילה עומדת בתחנה. הפעם דייקה בזמן. האוטובוס המגיע לתחנה מלא ילדים, גם מכיתתה. היא מוצאת מקום פנוי בספסל קדמי ומתיישבת. היי, איילה, בעיתון לא היה כתוב כלום, אומר נדב ברגע שהיא מתיישבת לפניו. אם הייתה פצצה היו מראים אותך בטלוויזיה ולא הראו, אומרת אורלי שיושבת לידו. אז מה? אומרת איילה, ואפילו אינה פונה אחורנית לראות אותם. אז מה? היא שווה ואומרת ומסתכלת החוצה. כאילו יש שם משהו מעניין, אבל באמת אין שם כלום. אולי יש, אבל היא לא רואה. איילה מרגישה כאילו פרסו וילון לבן מול עיניה, והוא מסתיר מפניה את מה שיש בחוץ. היא לא רואה שום דבר. רק הרעש שמקימים הילדים הקמים ממקומותיהם מודיע לה שצריך לרדת. היא ממהרת לנגב את עיניה ויורדת אחרונה. נדב ואורלי הולכים לפניה, והיא מאיתה את צעדיה בכוונה. היא יודעת מה יקרה כשתגיע לכיתה, ורוצה ללכת כך, לאט, שלא תגיע בכלל. וכשהיא בכל זאת מגיעה, קורה בדיוק מה שידעה. המורה! צועק נדב. איילה סתם שקרנית. נדב? גוערת המורה טובה בפנים כועסות. זה הבוקר טוב שלך? איילה משפילה את עיניה. היא שותקת. מחכה. טובה לובשת שוב את הסמלה החומה. למה? נדב לא מוותר. אבל המורה, היא בכלל לא מצאה פצצה. במי מסתכלת עכשיו טובה? במי? איילה אינה מעיזה להרים את מבטה. כף רגל שמאל מגרדת לה. היא מתכופפת לראות מה יש לה שם. והקלמר שלה נופל. כל הצבעים מתפזרים. מישהו צוחק. מי זה? איילה, אומרת טובה, הניחי לקלמר הזה. הנה זה מגיע, חושבת איילה, עכשיו. קומי בבקשה, אומרת לה טובה, והיא נחפזת לעמוד על רגליה.
ספרי את האמת, הייתה פצצה או לא הייתה? המורה, אני באמת מצאתי חבילה באוטובוס, והנהג אמר לכולם לרדת כי יש אולי בפנים פצצה, ואני הלכתי בשדה והחרתי ואת הסתכלת עליי. את כל זה מתכוונת, היה לה לומר, אבל כל מה שיוצא מפיה הוא, אני לא התכוונתי. שפתה העליונה מתחילה לרעוד. עיניה המושפלות מחפשות את הצבעים שהתפזרו מתחת לשולחן. עכשיו מגרד לה בעורף. היא מרימה יד לגרד. ילדים צוחקים. מסתכלים בה. כולם מסתכלים. והמורה לא גמרה. צריך לדבר אמת ולא לשקר. כך עושים אנשים מחונכים, היא אומרת. ועכשיו שבי. אחר כך זה נגמר, ולומדים חשבון. איילה מעתיקה תרגילים מהלוח למחברת, ואינה מדברת עם איש. גם בהפסקה היא לא עונה כשפונים אליה. סתם אמצאת, אומרת לאופרה. היום אני לא באה אלייך, אומרת ורד. גם אני לא, אומרת דבורה, החברות שלה. ואז מצלצלים להיכנס לכיתה. כמעט כולם נכנסים. איילה לא. היא מחכה שכולם ייכנסו, וכשהחצר מתרוקנת לגמרי, נושאת רגליה ובורחת. היא רצה בכל הכוח, עד שבית הספר אינו נראה עוד לעין. אז היא מאיתה את הקצב, ופוסעת בשולי הכביש. קרני השמש יוקדות בעיניה, חם לה, והיא צמאה להגיע כבר הביתה. איילה ממששת את המפתחות התלויים על צווארה בשרוך, מזל שהם כאן ולא בילקוט שנשאר בכיתה. אז מה אם נשאר? לא אכפת לה. העיקר שהמפתחות איתה. איילה מגיעה לחצר ומתנפלת על הברז. היא שותה, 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 ורק אחר כך נכנסת הביתה. בפנים חשוך וקריר. כשאיילה חוזרת מהלימודים ביום רגיל, היא מעדיפה שיהיה בבית אור ויהיו קולות. אבל עכשיו נעים לה כך. היא סוגרת את הדלת ושוכבת על השטיח. את התריסים אינה פותחת. בעיניים פקוחות היא שוכבת, מביטה אל התקרה הלבנה, ידיה ורגליה פשוטות לצדדים, ואט אט נקבות דמעות בעיניה, נקבות וזולגות להם בדממה על הלחיים. איילה אינה מנגבת את הדמעות, איש אינו רואה אותה, איש אינו שואל, וטוב לה שהן זולגות כך. עד שהן נגמרות מעצמן. כשאימא חוזרת מהעבודה ופותחת את הדלת, היא מוצאת את איילה ישנה על השטיח. ישנה חזק. אפילו כל הדלת אינו מאיר אותה. אימא מבחינה מיד שמשהו אינו קשורה. החושך הזה. מדוע חשוך בבית? והילקוט? איפה הילקוט? הדירה קטנה ולא קשה להיווכח שהוא איננו בנמצא. יש חושך? אין ילקוט? היו דמעות. מה קרה? קשה להתגבר על הסקרנות, אפילו לאימהות. קשה, אבל אפשר. וכשאיילה מתעוררת אומרת לאימא, בוקר טוב, ומציעה לה אוכל ושואלת אם מישהו טלפן. כמו בכל יום כשהן נפגשות בצהריים, כאילו לא ראתה מה שראתה. אמא מחכה שאיילה תספר. איילה מחכה שאמא תשאל. ואז מצלצלים בדלת. איילה רצה לפתוח. ומי עומדת בפתח? טובה המורה. כן. אצלה בבית. שלום, אומרת איילה. ושתיהן אינן זזות ממקומן. מי שם? שואלת אמא. וכשאין תשובה היא ניגשת לדלת ורואה בעצמה. בבקשה להיכנס, היא אומרת. וכבר שלושתן בפנים. מי מתחילה לדבר? טובה. מי עונה לה? אמא. מי שותקת? איילה. היא מסתכלת בילקוטה שבידי טובה ויודעת מה ישמעו אוזניה מיד. תראי גברת ססון,
תגיד טובה, זה לא נעים, אבל הבת שלך פשוט שקרנית. כל פעם היא מאחרת לבית הספר וממציאה תירוצים. אתמול היא המציאה את התירוץ הכי דמיוני ששמעתי מאודי. את יודעת מהו? לא, תגיד אמא ותשאל, מהו? היא סיפרה שאחרה ללימודים מפני שמצאה פצצה באוטובוס, וזאת לא הייתה אמת. ונוסף לזה, היא גם ברחה היום הביתה באמצע הלימודים, גם שקרנית וגם ברחנית. אמא תשמע עד הסוף, ואחר כך תגיד לאיילה בקול דומה לקולה של מורה, מה את אומרת על זה, איילה? איילה מסתכלת בילקוט שבידי טובה, ומחכה שהכל יתחיל. אבל שום דבר לא קורה. טובה רק מגישה לה את הילקוט, כאילו היה מתנה. שכחת את הילקוט בכיתה והבאתי לך אותו, היא אומרת. וזה הכל. תודה רבה, אומרת אמא. באמת לא היית צריכה? דווקא הייתי צריכה, אומרת טובה. הרגשתי, אמא מגישה לטובה לימונדה קרה. טובה שותה. היא לא מוסיפה לומר דבר. כן, היא מדברת עוד קצת עם אמא על עציצים ועל עוגות תפוחים, אבל זהו. את רוצה ללוות אותי? היא שואלת את איילה, ובלי לחכות לתשובה מתחילה ללכת. בטח שהיא אומרת שלום, היא הרי מורה והיא יודעת להתנהג בנימוס, שכחתם? איילה אינה עונה, אבל גם היא הולכת. הן פוסעות יחד עד הפינה, כאן נעצרת טובה, גם איילה נעצרת. אני יודעת שזה קרה באמת, אומרת טובה, כולם יודעים. איילה לא יודעת מה להגיד. היא אומרת, שלום, ופונה לאחור, ובדיוק אז מתכופפת אליה טובה ונותנת לה נשיקה. היא מתכוונת ללחי, אבל איילה מסתובבת ושפתיה של טובה פוגשות דווקא את האף. שתיהן צוחקות, ופונות כל אחת לדרכה, להתראות, להתראות. למחרת בבוקר מתעוררת איילה באיחור. היא מסתדרת במהירות, בקושי מספיקה להסתרק, ורצה לתחנה בכל כוחה. היא מצליחה לעלות על האוטובוס בשנייה האחרונה. איילה מתיישבת בספסל פנוי, מתנשפת. איזה מזל שהספיקה. נורא דאגו לך אתמול, אומר נדב. הוא שוב מאחוריה. דיברנו בכיתה על מה שהיה, אומרת אורלי, שוב על ידו. היום יש התעמלות, את יודעת? שניהם מוסיפים לדבר אליה, אבל איילה לא יודעת על מה. האם היא שומעת סליחה במילים שהם אומרים? יש זמזום באוזניה, היא אינה בטוחה. כשהאוטובוס מגיע לתחנה של בית הספר, היא יורדת. נדב ואורלי רצים לפניה. היא הולכת לאט. מרחוק היא רואה את טובה מתקרבת. מה טובה לובשת? את השמלה החומה. אלא מה? עכשיו באמת הגיע הזמן ללכת לישון. למה דווקא אני? זה לא רק אתה, כולם הולכים לישון עכשיו. הנסיכות והגמדים, הירח והעצים, הבננות והתותים, הציפורים והסיפורים, ואפילו האריות. והאיילות בלילות.